מה נשמע חברים? תודה רבה לכל מי שמצטרף לערוץ, אני אדם והיום אני אדבר איתכם על איך אני מתנהג בזמנים של משבר. כמו שאתם בטח רואים, יש הרבה אינדיקציות שמראות שאנחנו שוב ניכנס לטריטוריה דובית והשוק ילך למטה בפרק זמן הקרוב. אני לא יודע אם זה יקרה, אני לא יודע כמה זמן זה יימשך ואני לא יודע עד כמה אלים זה יהיה, אבל לפי מה שאני רואה, לפי כל האינדיקציות ואני נחשף לתוכן על בסיס יומיומי, הרבה נקודות מראות שאנחנו בדרך לשם. אני תכף אדבר איתכם בדיוק למה אני חושב על זה, אבל יותר מזה אני אסביר לכם איך אני מתפקד ברגעים של משבר, ועד לא מזמן ראינו ירידות ופעלתי בהתאם למה שפרסמתי פה ביוטיוב, ואני רוצה להסביר לכם מה בעצם גורם לי להשקיע הרבה יותר בביטחון, ואני מאמין שאם תיישמו את הדברים האלה, גם אתם תרגישו הרבה יותר קל כשאתם משקיעים במניות. אז פתיח קצר ומתחילים לדבר. טוב חברים, תודה רבה לכל מי שחזר לערוץ. היום אני אספר לכם איך אני משקיע בזמנים של משבר, או יותר נכון מה נותן לי את הביטחון להשקיע מבלי לפחד. אז קודם כל, ראינו פה חתיכת עלייה מטורפת מאז התחתית של חודש מרץ. חודש מרץ היה אלים, אכזרי, המון המון כסף נמחק, החשבון שלי חטף מכה אחרי מכה, כל יום נמחקו מאות או אלפי דולרים, פשוט בקצב מטורף, ובתקשורת רק הלחיצו והלחיצו וזה נראה כאילו השמש לא תזרח יותר, והרבה אנשים דיברו איתי בתקופה הזאת ואמרו לי שהם מכרו, שהם נלחצו, שהם לא ידעו מה הם עושים, ופשוט אמרו בוא ניקח את ההפסד כי אנחנו רואים את החשבון שלנו הולך עוד יותר למטה. ולדעתי זו כמובן טעות, ובדיעבד גם אותם אנשים יכולים לראות מה קרה. כמובן שבאותו רגע אף אחד לא ידע שהשוק ישתקם בצורה כל כך מהירה, אבל זה לא משנה. על האסטרטגיה שלנו אנחנו צריכים לשמור, וברגע שיש אסטרטגיה דרך פעולה קבועה, בלי לשנות אותה כל הזמן, בלי כל הזמן לראות מה עובד ומה לא, אלא פשוט פועלים לפי משהו שמגדירים לעצמנו מראש, הרבה יותר קל לתפקד ככה. בגלל זה אמרתי לעצמי שאני לא מתכוון למכור שום מניה בזמן המשבר הזה. הראיתי לכם גם את העסקאות שסגרתי בשנת 2019-2020. הם כוללים גם את חודש מרץ שהיה, וראיתם שלא מכרתי שם מניות, חוץ מאת מניית סוליטון, שזו מניה ספקולטיבית מראש, שלא תכננתי שם. זה היה יותר ספקולציה, כמו שאמרתי, ידעתי שהסיכויים שם הם הולכים לרעתי, ובגלל זה אני לא כל כך מייחס לזה חשיבות. כמובן שיש הרבה חברות שנפגעו ועדיין נמצאות בתיק שלי, אבל אני לא מתכוון למכור אותן בהפסד, בגלל שאני מגדיר את עצמי כמשקיע לטווח ארוך. זאת אומרת שאני צריך לדעת גם לחיות עם פוזיציות הפסדיות, ואין מה לעשות גם הרבה זמן. בכל אופן, בחודש אפריל המגמה השתנתה, ואפריל היה אחד החודשים הטובים של וול סטריט. השוק, אם מסתכלים על מדדים מובילים כמו ה-S&P למשל, השוק עלה ב-25% ושיקם את רוב החשבונות שנפגעו. זאת אומרת שהתיק שלי ממצב שהוא פשוט התרסק בצורה מאוד מאוד אכזרית, הצליח להחזיר הרבה עד היום בעצם, ועכשיו אנחנו נראה לאן השווקים הולכים. אבל שוב, אני מציע לכם לא להתרכז בטווח הקצר, אלא להסתכל על התמונה הגדולה, לטווח הארוך, לבנות אסטרטגיה מסודרת ולפעול לפיה. כמו תמיד אני מזכיר לכם שאני לא יועץ השקעות ואני נטו משתף את הדעה האישית שלי. אתם צוברים את האינפורמציה הזאת מהערוץ הזה, מערוצים אחרים, אני לא יודע מאיפה אתם קוראים, רואים חדשות. בסופו של דבר כל בן אדם מרכז את כל המידע שהוא מקבל ומחליט מה נכון עבורו. אני נטו משתף את הדעה שלי, אז אני לא מציע לכם לעקוב אחריי או אחרי מישהו ספציפי, אלא כל פעם לעשות שיקולים מחושבים על כל מקרה ומקרה. ובכל אופן, אני נחשף לחדשות ולעדכונים על בסיס קבוע, ויש הרבה סימנים שמראים שאנחנו עוד פעם לפני ירידות בשווקים. אחד הסימנים הגדולים זה וורן באפט, שניהל יש ועידת משקיעים עד לפני כמה ימים, ושם הוא חשף שבעצם הוא מוכר את מניות התעופה שלו. ברגע שהוא מוכר אותם, הוא מוכר הכל, הוא מקבע את ההפסד, וזה מראה שגם משקיעים גדולים כמו וורן באפט עושים טעויות ומודים בהם. הוא אפילו אמר שהוא עשה טעות, שהוא לא היה צריך כנראה להיכנס לחברות האלה מלכתחילה. אני מדבר על חברות כמו American Airlines, Delta Airlines, Southwest, חברות כאלה, חברות ענק שקשורות לתעשיית התעופה באמריקה. בעצם הוא
הלך נגד אחד העקרונות ההשקעה שלו, שזה להשקיע בחברות עם יתרון תחרותי מאוד מובהק, ובעיניי בתעשיית התעופה אין יתרון כזה, מאחר והלקוח שרוצה לסגור טיסה, לא כזה אכפת לו באיזה חברה הוא עושה את זה, הוא פשוט מחליט לפי מה נוח לו ומה משתלם לו באותו רגע, ובגלל זה תמיד נמנעתי מחברות התעופה, וגם כשהן נסחרו במחירים נמוכים, הן לא היו אטרקטיביות עבורי, אבל עכשיו ברגע שוורן באפט לוחץ על הכפתור של המחירה, משהו שהוא בדרך כלל לא עושה כי הוא משקיע לטווחים מאוד מאוד ארוכים והוא יכול להחזיק פוזיציות הפסדיות והפסדיות מאוד, ברגע שהוא עושה את זה הוא מכניס עוד פאניקה לשוק, וזה משהו שאני חושב שיתחוף את השווקים למטה לפחות בשבועות או בחודשים הקרובים. בנוסף לזה, אם אנחנו רואים את כמות האבטלה, את אחוז האבטלה בארצות הברית, יש שם למעלה מ-20 מיליון מובטלים כרגע, לאט לאט אנחנו חוזרים לשגרה, לאט לאט הכלכלה נפתחת, אבל חשוב להבין שהדברים לא ייראו כמו קודם, או שאולי הם יראו כמו קודם, פשוט זה עניין של זמן, זה ייקח זמן עד שהתיירות תחזור לפול קפסיטי מה שנקרא, זה לא, אין כפתור קסם שבעצם מחזיר את הדברים לאיך שהם היו ברגע, והרבה עסקים שצברו חובות יהיה להם קשה מאוד לפתוח ובעצם לחזור לאותה רווחיות שבה הן היו, והמשברים האלה קורים מפעם לפעם, אין כזה דבר שהולכים רק למעלה שנה אחרי שנה ברצף בלי סוף, המשברים האלה קורים, העולם וארצות הברית יודעים לצאת מהמשברים האלה, מה שוורן באפט גם כן אמר שאמריקה כבר ראתה המון משברים ותמיד הם יוצאים מזה מחוזקים יותר, ואני מאמין שגם מהמשבר הזה אנחנו נצא, זה פשוט עניין של זמן, ואם אתם משקיעים חדשים ובין אם אתם ותיקים, אתם אמורים לדעת שלא תמיד המגמה הולכת למעלה, אנחנו צריכים את הסבלנות הזאת, אנחנו צריכים לדעת גם לשבת עם פוזיציות הפסדיות, ובסופו של דבר לראות בדברים האלה כהזדמנויות, כי אף אחד לא מצפה להתעשר תוך שנה או שנתיים, זה עניין של שנים על גבי שנים של השקעה, ככה שאני תמיד נהנה מהשוק, אם השוק הולך למעלה, אני יכול אולי לשקול לממש קצת רווחים, לקחת כסף מהשולחן, לקנות פוזיציות חדשות עם המזומן, או שאם השוק הולך למטה, אני מחפש חברות מדהימות ומתחיל לבנות פוזיציות ארוכות טווח בחברות האלה, כשאני ממשיך לקנות כל פעם שהמניות האלה יורדות. אז אני חושב שיש הרבה אינדיקציות בסופו של דבר לכך שהשוק הולך למטה. אם אתם משקיעים חדשים, אז בעיניי זה אמור להיות משמח עבורכם, כי בעצם זה נותן לכם הזדמנות גם ללמוד טוב יותר איך הדברים עובדים, וכמובן לקנות יותר מניות איכותיות שאתם מעוניינים להחזיק בהן לטווח הארוך, בזול, הרבה יותר בזול ממה שהן נסחרות כשהדברים יפים. ותמיד תזכרו שהדברים מתישהו, בין אם זה עוד שנה, שנתיים, שלוש או חמש, יחזרו להיות יפים, ואז יבוא המשקיע שמוכן לשלם את המחיר פרימיה הזה, שמוכן לשלם רק שהכל נראה טוב, והוא ישלם על המניות שלכם הרבה יותר כסף, ואתם כמובן תשמחו למכור לו אותן. אז עכשיו אני רוצה לדבר איתכם על שלוש דברים שנותנים לי להשקיע בביטחון. הדבר הראשון הוא בעצם להשקיע אך ורק בדברים שאני יכול להבין בהם. הרבה אנשים שאלו אותי בזמן האחרון, אדם, מה אתה אומר על הנפט? מחירי הנפט ירדו, האם אתה קונה מניות שקשורות לנפט? אמרתי לכולם, אני לא משקיע בדברים שאני לא מבין בהם. בנפט, זה פחות התחום שלי, אני פחות מתעסק בזה, חסר לי שם ידע, אז אני לא מרגיש בנוח לשים את הכסף שלי באזור הזה, ובגדול, זה שמניה ירדה, לא בהכרח אומר שהיא תעלה, רק אם העסק הוא מספיק טוב והוא מספיק חזק בשביל לשרוד משברים ויש לו היסטוריה של נפילות וירידות ואחרי הירידות הוא יודע לצמוח אפילו עוד יותר טוב, רק במצבים כאלה אני מעוניין להשקיע. אני לא משקיע במשהו שאני לא מבין בו, אני מצטער שאני חוזר על זה פעם אחר פעם, פשוט אני רואה אנשים שעושים את זה כל הזמן וזה פשוט לא הגיוני, לא הגיוני. תחשבו שאתם קונים נכס פיזי, עסק פיזי סליחה, אז תחשבו איך זה היה נראה אם הייתם צריכים לספר למישהו על עסק שאתם משקיעים בו ואין לכם מושג בכלל מה המודל העסקי שלו, איך הוא מתפקד, איך הוא מתכנן לגדול, מה העבר שלו, מה הנתונים הכספיים שלו. תחשבו איך הייתם נראים אם הייתם צריכים לספר למישהו על עסק הזה. בגלל זה אחד הטיפים שלי זה תמיד על כל עסק שאתם מחליטים להשקיע בו, תדעו לדבר עליו, תדעו לחפור עליו, תדעו להסביר אותו לילד קטן. בכל אופן שתרגישו שיש לכם הרבה ידע לגבי כל החלטה שאתם עושים, ככה זה ייתן לכם את הביטחון להחזיק בו גם ברגעים של משבר, ואתם יודעים שברגע שאתם קונים מניה, יש 50% שהיא תלך למעלה בטווח הקצר ו-50% שהיא תלך למטה. ברגע שהיא הולכת למטה, אבל אתם מבינים את העסק כמו שצריך, אתם
אני בדרך כלל שמח כשהמניות שלי הולכות למטה, כי זה בעצם נותן לי אפשרות לקנות עסק שאני אוהב במחיר יותר זול. תחשבו שיש חולצה שאתם אוהבים, ואתם רואים שהיא נמכרת למשל כל יום ב-300 שקל, ואתם אומרים, איך בא לי את החולצה הזאת? אני כל כך רוצה לקנות אותה, אבל 300 שקל זה יקר. אתם עוברים עוד פעם ליד החנות עם החולצה הזאת, ופתאום היא נמכרת ב-200 שקל, ופתאום אתם אומרים, לא, ב-200 שקל זה כבר לא מתאים לי. אני כבר לא רוצה לקנות אותה, רק ב-300. אין בזה שום היגיון, ומשקיעים פועלים בצורה כזאת, ואני לא מבין כאילו מה עומד מאחורי זה, כנראה הרבה פחד, הרבה פאניקה, ותימנו מהדברים האלה חברים, כי זה אולי אחד הגורמים העיקריים להפסד כסף. אז לקנות, לקנות, לקנות רק מה שמבינים ואוהבים. הדבר השני שגורם לי להשקיע בביטחון זה להחזיק מזומן. ברגע שכל הכסף שלי מושקע במניות, הידיים שלי בעצם קשורות, ובמידה והשוק הולך אפילו למעלה, אבל בעיקר למטה, אני מרגיש חוסר אונים, אז אני לא יכול ליהנות מהמצב. ברגע שיש לי מזומן יושב בצד, לפחות 10, 15, 20 אחוז, אז זה נותן לי הרבה הרבה יותר אוויר לנשימה, כי בעצם אני אומר לעצמי, אוקיי, המניות הולכות למטה, אבל אני יכול באמת ליהנות מזה, לקנות עוד מניות. אז תמיד תקפידו לא להשקיע את כל הכסף שלכם, במיוחד במצבים של אי ודאות. כשאתם יושבים עם מזומן בצד, אתם תמיד תרגישו הרבה יותר בנוח להשקיע כסף ברגע שמחירי המניות למטה. זה משהו שנורא נורא חשוב לזכור, וזה נותן לי הרבה הרבה ביטחון בתור משקיע. הדבר הבא הוא להתעלם מכל החדשות, מכל הפסימיות. תמיד כל משבר זה אותו דבר, תמיד יש רעש בתקשורת, תמיד רק כשהבורסות נופלות ויש ירידות ואנשים מפסידים כסף, תמיד רק אז מתווכים על זה בתקשורת ועושים מזה כותרות. ואני מציע לכם, אם אתם נורא נורא אמוציונליים ונורא קשה לכם לשלוט ברגש שלכם, ברגע שהמניות שלכם הולכות למטה, אז אולי תשקלו קודם כל מלכתחילה את התחום הזה, אולי תיקחו יותר זמן ללמוד, לצבור ידע, לצבור ניסיון, לראות מה ההיסטוריה הראתה לנו, כי אני בדרך כלל מנסה להתעלם מהדבר הזה. תחשבו שהייתם צריכים לקנות מניה, והיה לכם חוזה לא למכור אותה 5 שנים. ככה הגישה שלי. זה לא אומר שאתם באמת חייבים לפעול ככה. אתם ראיתם בסרטון האחרון שפרסמתי שגם אני לפעמים מממש מניות בפרק זמן יחסית קצר, שזה לא משהו שאני מתכנן מראש, אבל לפעמים הדברים האלה קורים. לא בגלל שאני רוצה, אלא בגלל שאני מתאים את עצמי לסיטואציה. אבל בגישה שלי, אני לא נכנס למניה שאני לא רואה את עצמי מחזיק בה גם ברגעים קשים, ובגלל זה רוב העסקאות שסגרתי בסרטון שהראיתי לכם היו ברווח. בין אם זה רווח קטן או רווח גדול, כרגע זה לא משנה. בהמשך אני מאמין שזה ישתפר, אפשר ללמוד הרבה מהסרטון הזה, ואני אעלה עוד סרטונים כאלה בהמשך. אל תשכחו שאני גם כמובן מעלה את התיק שלי בסוף החודש, אז יהיה מעניין, אל תשכחו להירשם לערוץ בשביל לא לפספס את זה. אז בגדול הדבר השלישי זה תשקיעו לטווח הארוך, תתמקדו בטווח הארוך, תחשבו לעצמכם שאתם בעצם חייבים להשקיע במניה למשך הרבה זמן. זה ייתן לכם הרבה הרבה יותר שקט נפשי, כי אתם מבינים ש בטווח הקצר אין לכם שליטה על זה. כל מי שיספר לכם שהוא יודע לאן המניות הולכות בטווח הקצר, הוא כנראה משקר, כי לאף אחד אין מושג באמת. אז תנסו לסגור את האוזניים ואת העיניים שלכם לכל הפסימיות וכל הדברים הרעים שקורים בפרק זמן הקרוב. להפך, תהנו מזה, זו הזדמנות לבנות און לטווח ארוך, ורק ככה זה עובד. אני לא מכיר שיטה אחרת. כל הדברים האחרים לא הוכיחו את עצמם לאורך השנים, חוץ מהשקעות ארוכות טווח בחברות מעולות. אלה שלושת הדברים: להשקיע במה שאתם מבינים, לשמור מזומן למקרים של משבר, ולהתמקד בטווח הארוך תוך כדי שאתם מתעלמים מכל הפסימיות בסביבה. חברים, אם הסרטון הזה הועיל לכם, אז תשקלו להירשם לערוץ, לפרגן בלייק, ועוד דבר, אם נשארתם עד סוף הסרטון, תכתבו לי למטה על איזה מניות אתם רוצים שאני אדבר בסרטון מיוחד שיקרא מניות העוקבים, ושם אני אאסוף מניות שהעוקבים כאילו רוצים שאני אדבר עליהם, ואני אעשה את הניתוח שלי ואשתף את הדעה שלי על כל מניה ומניה. כמובן שאני לא אוכל להקיף את כל המניות שתכתבו, אבל אלה שיקבלו לייקים, תגובות, ואני אראה בהם הכי הרבה ערך, יעלו לסרטון ונעשה פרק מיוחד כזה ונראה איך זה הולך. בכל אופן, אני מקווה שנהנתם מהסרטון. אני הייתי אדם, תודה רבה שצפיתם, להתראות.